הבוקר נפטר הרב הצבאי הראשי לשעבר וראש הישיבה באיתמר, תת אלוף במילואים, הרב אביחי רונצקי, זכרו לברכה. בגיל 66, אחרי מאבק ממושך במחלת הסרטן, אותה גילה אחרי שהחליט לתרום כליה. הלווייתו נערכה הערב ביישוב איתמר, הוא הותיר אחריו אישה, שישה ילדים ונכדים. שלום לרב משה הגר לאו, אלוף משנה במילואים, ראש המכינה הקדם צבאית ביתיר. שלום, ספר לי על ההיכרות שלך עם הרב רונצקי, זכרו לברכה, שהתחילה, כן. ואני הייתי מפי טנקים, ולראשונה פגשתי אדם איכותי ביותר. אני בתור חובש כיפה התרגשתי מהמפגש עם אדם כזה אידיאליסט, ונפעמתי מהפגישה, ולימים נפגשנו בישיבת מרכז הרב. הרב רונצקי, שהיה כאמור לימים הרב הראשי לצה"ל, היה עד לשירותו בצבא בכלל חילוני. עד כמה העובדה שהכיר את שני הצדדים השפיע על מנהיגותו? אני חושב שבמיוחד בשנים האחרונות, מאז שהוא נהיה הרב הצבאי הראשי, הוא חש שליחות מאוד גדולה לאחות את הקרעים בעם ישראל, במיוחד אחרי ההתנתקות, ולכך גם המשימה האחרונה שהוא לקח על עצמו, כפי שאני מכיר, זה להקים ישיבה בערבה. זה היה החלום שלו האחרון שלא יתגשם, ונקווה שיתגשם. כן, הרב שנפטר לאחר שחלה במחלת הסרטן, גילה את המחלה בדרך די מופלאה, אפשר לומר, כשהגיע לתרום כליה, ובמהלך הבדיקות גילו שהמחלה מקננת בו. זה חלק מהנתינה שלו שמדבר עליה כל מי שהכיר אותו. כן, הוא היה איש של אנשים, חיילים, נגע בכולם. לא היה חייל שלא הכיר אותו, לא מפקד זוטר וכמובן מפקד בכיר. הגיע לכל תרגיל לפני המפקדים, בלילה, ביום, בחום, בקור. דמות כזאת של מופעה במקורותינו, של יואב שביתו במדבר, והוא כל כולו למען צה"ל, למען החברה הישראלית והדיבוק בין אנשים. ספר לנו משהו שאתה לוקח מהרב רונצקי, זיכרונו לברכה. הרב רונצקי, אני חושב שהנקודה המרכזית שאני לוקח כמשימת חיים היא לאחות את הקרעים בעם ישראל. אני חושב שזאת הייתה האידאה האחרונה והצוואה שלו, וכך הוא התנהג. הוא הלך עם האמת שלו תמיד עד הסוף, אבל הכל מתוך זהירות והקפדה על כבוד הדעות האחרות. ואני חושב שבכך הוא ייזכר כאחד שגם הנהיג את הרבנות הצבאית הראשית בעוז ובעוצמה, והטמיע ערכים יהודיים בחיילים, ויחד עם זה ידע לשמור קשר עם כל שכבות עם ישראל. אין ספק, הרב משה הגר לאו, תודה רבה לך. אין. תודה רבה. יהי זכרו ברוך.